שליטה על ההיסטוריה של הפעולות שלכם. לפני שאנחנו נתחיל, בואו נסתכל. אתם רואים כאן את המילה חלון, וכאן בתוכה יש את המילה היסטוריה. אז התפריט הזה, שנקרא היסטוריה, מציג לכם את כל פעולות ההיסטוריה. מכיוון שאנחנו נמצאים כרגע בתחילת הדרך, אין כאן שום פעולה חוץ מפתיחת הקובץ החדש. בואו נעשה כמה דברים סטנדרטיים. נניח מברשת, ציירתי, הנה כאן כתוב כלי מברשת. אני לוקח כאן את המלבן המעוגל, משנה לו את צבעו לצבע אחר. הנה, אז גם כלי המלבן המעוגל, אחר כך שונה שכבת מילוי צבע, מוסיף עוד אחד, גם אותו משנה. נוסיף גם אולי איזה קצת טקסט קטן, נעמיד אותו כאן, נקשקש משהו. אני חושב שרואים ברור. עכשיו, איך אני יכול להתחרט על הפעולות? אם אני רק רוצה על פעולה אחת, זה Ctrl Z, כמו שאתם מכירים בכל אפליקציות של אופיס. עוד פעם, Ctrl Z זה Undo ו-Redo רק פעולה אחת. יכולים גם לראות כאן בהיסטוריה איך רק הכלי מלל משתנה. אם אני רוצה יותר אחורה ללכת, אני יכול ללכת בתוך ההיסטוריה, הנה כאן. אפשרות אחרת זה לא לגעת כאן, אלא בעזרת קיצורי מקשים. בואו תסתכלו בתפריט עריכה. אמרנו ש-Ctrl Z מבטל את הפעולה האחרונה. כאן כתוב Alt-Ctrl Z זה צעד לאחור. אז אם אני מקיש על Alt-Ctrl ולעוד Z, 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 זה פעולה אחת. לא Alt-Ctrl, אלא Shift-Ctrl Z עושה בדיוק את הפעולה ההפוכה. הולך קדימה במהלך ההיסטוריה לפעולות הבאות בתור שאני מייצר. אם אני עומד בנקודה מסוימת, כמו כאן, ומתחיל לייצר עבודה חדשה, וכדוגמת, למשל, אני אלך למילה שכבה, נגיד לו חדש, ושכבה חדשה, הנה כאן, יצרנו שכבה חדשה, ועל השכבה החדשה אני מצייר ככה, וכן הלאה. מה שקרה, באותה נקודה שאני עמדתי ועשיתי פעולה חדשה, כל מה שהיה אחריו פשוט נמחק. מכיוון שאני ביצעתי שינוי כלשהו במהלך ההיסטוריה, אז כל העתיד כבר שהיה אחריו השתנה וכבר לא קיים. עוד פעם אני אראה את זה. אם אני עומד כאן הכלי מברשת ואני עושה משהו, הופ, תסתכלו, ראיתם כל מה שהיה אכן נמחק. איך אני יכול להתגבר על הבעיה? אם אני באמת חושש ואני לא מתלבט מהי הנקודה הטובה שלי בהיסטוריה. אני יכול, בואי קצת עוד פעם נקשקש קצת, ניקח איזה צבע מסוים, אני יכול בנקודות מסוימות בהיסטוריה, למה כאן הצבע? הנה כאן רציתי. נקודות מסוימות בהיסטוריה, אני יכול לעשות להם סנאפשוט, כאן. אתם רואים את האייקון הזה? האייקון הזה נקרא צור, אני אקח אותו קצת שמאלה, יפה, הנה כאן. הוא נקרא צור תמונת מצב חדשה. כמו שכאן כתוב חדש, כשאני לוחץ עליו, על האייקון הזה, נוצרת לי תמונת מצב של אותו רגע. עכשיו, אני יכול להמשיך ולעבוד, אוקיי, הנה כאן עם הצורה הזאת שלנו, וכו' וכו'. אני אשנה ליציבה כרגע לצבע כחול. זה לא באמת משנה מה שאתם עושים, אבל כל פעולה שכזאת, והנה יצרתי עוד סנאפשוט. עכשיו, כל זה המצב הראשוני החדש. זה סנאפשוט אחד שהיינו, זה סנאפשוט 2, וככה אתם יכולים לייצר סדרה של מצבים, וכל נקודה שכזאת, למעשה זה לא שמירה, אבל מעין שמירה חלקית של העבודה שלכם במהלך העבודה. בהחלט אופציה חשובה כשאתם מתלבטים עם לקוח להראות לו איזה מצב או לעצמכם, איזה נקודה הכי טובה לאורך העבודה, שימו לכם כל מיני תמונות מצב, זה בהחלט יכול לעזור.